אתה תאהב את השם אלונה. איזו אלונה זאת? אלונה חן. אלונה חן, חן. כבר השם מעיד עליה שהיא כנראה מתעסקת ביופי. נכון, הנה, אנחנו רואים אותה. היא בת 30, מאזור חיפה. אגב, גוטמן היא יותר פועלת באזור המרכז. אלונה חן פועלת יותר באזור חיפה והצפון. והיא אומרת כזה דבר. בעבר, מעצבי פנים היו נחלתם של אנשים בעלי אמצעים בלבד. לא עוד. היום כל מי שבונה בית, ולא חשוב אם מדובר בדירת קבלן, דירה יוקרתית כזאת או אחרת, משרד, צריך את הטאץ' של מעצב הפנים. וזה נכון, כי קודם אתה דיברת למשל על העציץ הירוק. אני לא בטוח, קובי, שאני ואתה היינו יודעים לבחור את העציץ הנכון עם הצבע הנכון. זה בדיוק הטאץ' הקטן הזה שהופך את איך אומרים? את הגרוש ללירה. זאת אומרת, אם אין לנו מעצב פנים, אז אולי חסר הטאץ'. אתה יודע שוורד, אשתו של טילטיל, כשהם עשו שיפוץ בבית, כמעט זרקה אותו כי הוא לא התאים לרעות. טילטיל. אז בוא נחליף את טילטיל. נכון, אבל זה נכון. זאת אומרת, אם אשתך צריכה להחליט, היא מחליטה להחליף את טילטיל ולא את הרעות. אמת. נהדר. או להכניס מעצב פנים, או מעצבת פנים לטובת הטאץ' הנוסף הזה. האלוהים נמצא בפרטים הקטנים, אומרים, נכון? אז זה לגמרי שם. המומחיות של אלונה היא באמת לרדת לפרטים הקטנים, וההתייחסות שלה לכל לקוח כאילו מדובר בבית פרטי שלה. זאת אומרת, זאת הגישה. לכל פרויקט היא מגיעה כאילו מדובר בבית הפרטי שלה. בן אדם שאוהב את המקצוע שלו, זה הברכה הכי גדולה. זו גם הדרך להצלחה, אגב. נכון, כל דבר אגב, כל דבר. אם אתם לא אוהבים את מה שאתם עושים, אתם קמים בבוקר ולא בחדווה, תחליפו מקצוע.